שלום לילד לימודנו לרפואת מלאכים משה בן שרה נחמה בתוך שאר הפגועים והפצועים של רחבת ישראל ולהבדיל בין החיים והמתים לעילוי נשמת תלמידי היקר עמי בן שרה שנפטר לפני 3 שעות. אנחנו נמצאים בפרשת בלק, לקראת פרשת בלק, ואחת התמיהות הגדולות על הפרשה הזו, אם מותר לומר, בפרשה זו, מה היא עושה? רוצה לומר, בעצם, אם היינו מדמיינים לעצמנו את עם ישראל, ושואלים אותו, עם ישראל שבמדבר, בערבות מואב, מה הוא יודע מפרשת בלק? אז האמת של דבר מופלא ביותר, עם ישראל לא יודע מאומה. רוצה לומר, כל מה שמתרחש, מתרחש. הגויים עם הגויים דנים על עם ישראל, ועצתם מופרת על ידי ריבונו של עולם. ובעצם הוא נשאל בצורה יותר מדויקת, מה הפרשה הזאת מלמדת אותנו? ומעבר לשאלה הגדולה מה הפרשה מלמדת, ועל כך עמדו פרשנים רבים לאורך כל הדורות, ישנה נקודה נוספת שהיא בתוך הפרשה עצמה, והיא כל סיפור האתון. רוצה לומר, מה ההתרחשות הזאת, שדרך אגב, התורה טורחת בפסוקים רבים מאוד לתאר לנו את המסע המפואר של בלעם אל בלק. ומה האתון אמרה, ומה האתון לא אמרה, ומה קרה לפני זה, ומה קרה אחרי זה. ובעצם נשאלת השאלה, מה אנו לומדים מזאת הפרשה? בשאלה הזאת התחבטו, כמו שרמזנו קודם, הראשונים והאחרונים, ואם מותר להציע הצעה נוספת. ואת ההצעה נציע דווקא מתוך מבט כולל על הפרשה כולה. כי המעיין בפרשה כולה בעצם יוכל לגלות דבר מופלא. את כל פרשת בלק אפשר לסכם ב3 על 3 של 3. רוצה לומר, יש לנו בעצם בפרשה 3 סיפורים ראשיים. סיפור אחד זה המסע ומתן מתרחש בין ריבונו של עולם לבין בלעם. סיפור שני, זה אם מותר לקרוא לזה, המסע ומתן שמתרחש בין בלעם והאתון. סיפור שלישי, זה המסע ומתן שמתרחש בין בלק ובלעם. אבל הדבר הנפלא במבט מעל הוא לגלות שבמסע ומתן שבין ריבונו של עולם לבלעם ישנם 3 פרשיות. ובמסע ומתן שבין בלעם והאתון יש 3 פרשיות. ובמסע ומתן, ואם תרצו, בברכות של בלעם למורת רוחו של בלק, גם שם יש 3 פרשיות. וכך, מכאן אולי ניקח את הכותרת לפרשה שלנו ונקרא לה פרשה משולשת של 3 על 3. אבל מעבר להתבוננות הזאת מלמעלה, שהיא התבוננות ספרותית, לכאורה המבנה החיצוני ודאי רוצה להעיד נקודה פנימית בתוך התוכן פנימה. וכאשר אנחנו מעיינים בתוכן פנימה, בעצם נדרש מאיתנו ללמוד בעיון את פסוקי התורה. וכפי שאנחנו אומרים הרבה מאוד פעמים, כאשר ילד קטן מקבל 2 תמונות זהות, הוא יודע שהמשימה שלו היא מצא את ההבדלים. ואם כן, כנראה שמה שמוטל עלינו כדי להבין את הפרשה, זה לנסות ולראות מה קורה בכל פרק במהלך המסע ומתן. רוצה לומר, מה יש בהתרחשות השלישית שלו הייתה בשנייה, מה יש בשנייה שלו הייתה בראשונה? ואולי דווקא מתוך מבט כזה נוכל לגלות נקודה עמוקה בתוך הפרשה עצמה. וברשותכם נתחיל מן המערכה הראשונה, אם מותר לקרוא לה כך. והמערכה הראשונה היא המסע ומתן שבין ריבונו של עולם לבין בלעם.
ובעצם המערכה הזאת מורכבת לא רק ממסע ומתן שבין בלעם לבין ריבונו של עולם, אלא יש כאן עוד שחקני משנה, ואם אפשר לומר אולי שחקן משנה שבשלב הזה הוא קצת מסתר, והוא בלק, שכן אם נעיין בתחילת הפרשה, ואני קורא בפנים ברשותכם בטבלה הראשונה, במשבצת הראשונה, וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם, ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק. ואם כן, השליחים הראשונים שנשלחים לשכנע את בלעם הם זקני מואב וזקני מדיין. כאשר התשובה שמוסר בידם בלעם היא תשובה שלילית, הרי בלק אינו נכנע, ובמערכה השנייה נפגוש עלייה ברמה. וברשותכם בשורה השנייה כך נוכל לפגוש בפסוק תתוו, ויוסף עוד בלק שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה. כלומר, אם במשלחת הראשונה היו זקני מואב וזקני מדיין, אז במשלחת השנייה יש שרים רבים לכאורה יותר ממה שהיו בפעם הראשונה, ונכבדים מאלה רוצה לומר יותר חשובים. אם קודם זה היה השגריר המקומי, אז עכשיו זה שר החוץ. אם קודם זה היה מנכלי משרדים, אז עכשיו בתרגום לימינו. נדמה לי שכדאי להוסיף למערכה את הפעם השלישית, שאותה לא תמיד מונים, כיוון שהיא נמצאת קצת יותר רחוק, שסוף סוף מגיע כבר בלעם אל מדיין, פתאום מתברר דבר מופלא ברשותכם, ואנחנו פוגשים את זה בפסוק למדבר, אצלכם בשורה השלישית, וישמע בלק כי בא בלעם, ויצא לקראתו אל עיר מואב, אשר הגבול ארנון אשר בקצה הגבול, ויאמר בלק אל בלעם, הלא שלוח שלחתי אליך לקרוא לך, למה לא הלכת אליי? האומנם לא אוכל כבדך? ובמילים אחרות, עולים בהיררכיה עד למשכנע הגבוה ביותר שיכול להיות, ובעל הסמכות הגבוהה ביותר, ואם מותר לומר גם בעל הממון הרב ביותר, וזה בלק בעצמו. וכך ראינו ברשותכם שלוש מדרגות, במדרגה הראשונה זקני מדיין וזקני מואב, במדרגה השנייה שרים רבים ונכבדים מאלה, ובמדרגה השלישית לא פחות ולא יותר בלק בעצמו. כאשר אנחנו מעיינים פנימה במסע ומתן שבין בלעם לריבונו של עולם, כאן מתגלה דבר מופלא שכבר עסקו בו כל הפרשנים כולם. אם ריבונו של עולם אינו רוצה שבלעם ילך, אז למה הוא נותן לו ללכת? מהפירושים מרובים עד מאוד, אבל אנחנו נעסוק ברשותכם אם אפשר לומר בפרטי המסע ומתן, ושם נוכל לגלות ברשותכם בעמודה המרכזית, כאשר אומר ריבונו של עולם בפעם הראשונה לבלעם, ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. בפעם השנייה נוכל לשמוע, ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. ובפעם השלישית, שם נפגוש כבר את הדבר הבא, וזה יהיה מלאך השם, כאשר נגיע לפרשת האתון, עוד מעט נגיע אליה, ושם יאמר לו המלאך, ויאמר מלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים, ואפס את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. ותרשו לי לרגע להשוות את שלושת השלבים במסע ומתן. בפעם הראשונה אומר ריבונו של עולם אל בלעם, לא תאור את העם כי ברוך הוא. במילים אחרות, אתה לא יכול, זה לא רצוי, זה לא כדאי, זה לא נכון, זה לא יצליח, אבל בעצם אם תשימו לב מבחינת האישיות של בלעם, בלעם הוא אישיות עצמאית. וריבונו של עולם אומר לו, המסע שאליו אתה הולך הוא מסע לא נכון. לא תאור את העם, כי העם הוא ברוך.
בשלב השני ברשותכם, בלעם הופך מאישיות עצמאית שצריך להסביר לה מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות, בעצם אם תרשו לי לומר, לשליח השם. כאשר הציווי הוא, אשר אדבר אליך אותו תעשה. אבל בשלב האחרון נדמה לי שאנחנו מגיעים למקום עוד הרבה יותר, אם מותר לומר, נמוך. בלעם הוא כבר לא אישיות עצמאית שכדאי להסביר לו מדוע המעשה הוא כדאי או לא כדאי, נכון או לא נכון. הוא אפילו לא שליח השם שמה שיאמר לו ריבונו של עולם הוא יעשה, אלא ברשותכם, אשר אדבר אליך אותו תדבר, ואולי הניסוח העוד יותר חריף נשמע מבלעם בעצמו. כשבלעם יספר את זה לשליחי בלק, מה הוא יאמר לו, סליחה, לבלק בעצמו, מיד בפסוק הבא תוכלו לראות בצד שמאל בעמודה, ויאמר בלעם אל בלק, הנה באתי אליך, אתה, היכול אוכל דבר מאומה? הדבר אשר ישים אלוהים בפי אותו אדבר. וברשותכם בעצם קיבלנו שלוש רמות, אם מותר לומר, של שליחויות, או שלוש רמות של אישיות, או שלוש רמות של עצמאות, איני יודע באיזה שפה לנקוב. הרמה הראשונה היא בלעם בעל בחירה, וריבונו של עולם אומר לו, אי אפשר, לא כדאי, לא נכון, לא ראוי לאור את העם, כי העם הוא ברוך. ברמה השנייה בלעם כבר לא איש בחירה, אלא הוא שליח. אשר אדבר אליך אותו תעשה. ברשותכם הייתי מחריף בפעם השלישית, דווקא בניסוח של בלעם, מבין בלעם שהוא, אם מותר לומר בתרגום לימינו, מיקרופון. זה הכל. אם תרצו אולי מכשיר רדיו. רוצה לומר, אין לבלעם לא זכות בחירה ואפילו לא זכות תרגום, אלא הדבר אשר ישים אלוהים בפי אותו אדבר. במילים אחרות, נדמה לכם שאני מדבר, אבל האמת היא, אומר בלעם, שהמילים יוצאות מגרוני, אבל הן בכלל לא מילים שלי. להבדיל אלף אלפי הבדלות, נדמה לי שאנחנו מכירים את זה ביחס שבין תורה, נביאים וכתובים. רוצה לומר, ביחס לתורה, הרי כל מילה שכתובה בתורה היא דבר השם שניתן למשה, בדיוק בניסוח, בדיוק במילים, דרך אגב, כולל אפילו הכתיב. בנביאים, שם אנחנו נמצאים בשפה אחרת, שהרי כבר אמרו לנו חז"ל שאין שני נביאים מתנבאים בסגנון אחד. רוצה לומר, הנביא קיבל את דבר השם, אבל האופן שבו הוא הביע את הדברים, ברובם הם כבר המקום שבו הנביא מביא את הדברים אל העם. כשאנחנו נמצאים בכתובים, שם אנחנו נמצאים ברמה, אם מותר לומר, מצד אחד עוד יותר נמוכה מצד ההתגלות, אבל אם מותר לומר מהצד ההפוך, אולי רמה יותר גבוהה מצד העצמאות. שכן, כאשר שלמה המלך כותב את שיר השירים, הרי הוא כותב את השיר כשרוח הקודש נחה עליו. רוצה לומר, יש לנו מצב שבו אדם מקבל השראה, יש מצב שבו אדם מעביר את דבר השם, ויש מצב שאותו אנחנו מכירים מן התורה, שהמכתב מכתב אלוקים. רוצה לומר, מעבר למה שיש בלוחות, כל מילה ומילה שיש בתורה, הרי בעצם היא דבר השם אל משה, ומשה משמיע את הדברים. באופן הזה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אלף אלפי הבדלות, לכאורה אפשר לשמוע אצל בלעם. מאדם עצמאי שיש לו כוחות מגיים בשפה שלהם, הרי זקני מדיין וזקני מואב באים מוקסמים בידם, כי הם פה הולכים אל הקוסם הכל יכול, פתאום מתברר שריבונו של עולם אומר לקוסם הכל יכול, את זה לא תוכל, לא כדאי, לא ראוי. ב
בשלב השני זה לא לא תוכל, לא ראוי, אלא אשר אדבר אליך אותו תעשה. אבל בסיום המערכה בעצם יוצא בלעם לדרך, והוא יודע שלא מעניין מה הוא יחשוב, לא מעניין מה הוא רוצה, לא מעניין מה הוא יראה, לא מעניין מה הוא יעשה. הוא אומר לבלק את מה שהבהיר לו הקדוש ברוך הוא, אם מותר לומר, בצורה מאוד מאוד חריפה, הדבר אשר ישים אלוהים בפי אותו אדבר. בואו נשאיר את המערכה הזאת בפני עצמה, ונעבור ברשותכם רגע למערכה המופלאה, אם זה היה מדרש, היינו קוראים לו מדרש פליאה, סיפור מוזר ביותר עם מערכת היחסים שבין בלעם והאתון. דרך אגב, המדרש טרח להאריך במערכת היחסים הזאת, כדי לומר עוד יותר ויותר כהנה וכהנה דברים חמורים על מערכת היחסים. אבל בצד הנגלה, ברשותכם, מה מספרת לנו התורה? ושוב נפגוש ברשותכם מערכה בשלושה פרקים. בפרק הראשון יוצא בלעם עם האתון לדרך, ולמרבה ההפתעה, ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה. וכאשר האתון נוטט מן הדרך והולכת בשדה, ויח בלעם את האתון להתותה הדרך. במילים אחרות, השלב הראשון, האתון נוטה מן הדרך והיא לא מתקדמת לכיוון הרצוי, נותן לה ויח בלעם את האתון להחזיר אותה למסלול. במערכה השנייה, בפרק השני, מותר לומר, הרי ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר. רוצה לומר, האתון עולה ברמה, במובן הזה שעכשיו היא לא רק סוטה מן הדרך, אלא אם מותר לומר, היא אפילו מכאיבה לבעל הבית. ואכן, גם בלעם ויוסף להקוטה. ובמערך, בפרק השלישי, ותרבץ תחת בלעם, ואם מותר לומר, האתון מתפטרת. רוצה לומר, היא לא עומדת בתפקידה. רוצה לומר, האוטו מושבת. אבל בניגוד לאוטו המושבת, שגם לנו ברור שהוא חסר כוח רצון, ואם כן התקלה היא ודאי, או אשמת המכונאי או אשמת בעל הבית, כאן בעצם מבין בלעם שלאתון יש רצון. ואם לאתון יש רצון, אז הוא גם הוא עולה ברמה עוד יותר גבוהה. ויהרעף בלעם ויח את האתון במקל. וגם בלעם עולה ברמה הרבה יותר גבוהה. מעבר לשלושת הפרקים הללו, יש לנו עוד פרק רביעי. הפרק הרביעי בעצם, אם מותר לומר, הוא כבר לא כל כך בין בלעם והאתון, אלא אולי במובן אחר הוא כבר בין בלעם לבין המציאות. כי בעצם את מה שלנו גילתה התורה, ולבלעם היא לא גילתה, פתאום מתברר לבלעם. וברשותכם, את מה שלנו גילתה התורה, זה כבר מן הפרק הראשון, רוצה לומר מפסוק כף ג', ותרא האתון את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך ותלך השדה. רוצה לומר, האתון לא עברה מן הדרך לשדה סתם כך, אלא האתון ראתה את מה שבלעם לא ראה. במערכה השנייה גם כן, כאשר ותרא האתון את מלאך השם ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר, ושוב בלעם לא רואה את מה שהאתון רואה. ובפרק השלישי ברשותכם, ותרא האתון את מלאך השם ותרבץ תחת בלעם, ושוב בלעם לא רואה את מה שהאתון רואה. נדמה לי שזה מגיע אולי לשיא החריפות, כאשר הפלא הפלאים בפסוק כ"ח, ויפתח אדוני את פי האתון ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך? למה עשיתי לך? כי קיטני זה שלוש רגלים. ויאמר בלעם לאתון, כי התעלת בי, לו יש חרב בידי כי אתה הרגתיך, ואיני יודע איזה משני הפסוקים הוא נס יותר גדול. באיזה מובן? פסוק כ"ח, באמת נס מופלא שהאתון פותחת את פיה. אפילו יש מי שבמשנה במסכת אבות שמנה את זה מן הדברים שנבראו ערב שבת בין השמשות.
אבל נדמה לי שמה שעוד יותר מופלא, אם מותר לי לומר בקול רם, הוא פסוק כפתט. מה עושה בלעם כשהאתון פותחת את פיה? הוא עונה לה. רוצה לומר, זה דבר מאוד מאוד פשוט ורגיל ובנאלי והגיוני, שהאתון פותחת את פיה. ובלעם בעצם, נדמה לי, ותרשו לי להגיד, אולי כבר נרמוז לעתיד כלפינו, הוא כל כך נעול במקום שלו, הוא כל כך שבוי בקונספציה שלו, הוא כל כך כועס על האתון שהוא אפילו לא רואה מה קורה מסביב. עד אשר ברשותכם, פסוק למד א', ויגל אדוני את עיני בלעם, ויר את מלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, ויקוד וישתחו לאפיו. ובעצם, מה מתברר לו לבלעם? פתאום מתברר לבלעם ויגל השם את עיניו, פתאום מתברר לבלעם שכל המחשבות וכל הקונספציה וכל התיאוריה, וסליחה על כל המילים הלועזיות, אבל נדמה לי שהן מתארות כל כך טוב את המצב, רוצה לומר, היינו שבועים, ואפשר לתת דוגמאות ממדינת ישראל, מהצד השלילי לצערנו בערב מלחמת יום כיפור, כאשר נפתחים היום הגנזים ומתברר שכל המידע היה. אז אם כל המידע היה, אז איך המסקנה שגויה? סליחה, אם צריך ללמוד את הפרשה דווקא מבלעם, רוצה לומר, הכל ברור ושום דבר לא מובן. עד אשר ויגל השם את עיני בלעם וישתחו לאפיו. מכאן אנחנו עוברים, עדיין ללא אף מילת קישור, לפרשייה בפני עצמה, והיא מגיע בלק, מגיע בלעם אל בלק. וכאשר מגיע בלעם אל בלק, וזה מרבית הפרשה שלפנינו עם ברכותיו של אותו רשע, כאשר אנחנו בעצם נמצאים כמה נפלא שוב במערכה בת שלושה פרקים. בפרק הראשון, ואני קורא למעלה בפסוק מ"א, ויהי בבוקר ויקח בלק את בלעם ויעלהו במות בעל ויער משם קצה העם. ויאמר בלעם אל בלק, בני נבזה שבעה מזבחות, ואחרי נבזה שבעה פרים ושבעה אלים, ויעש בלק אשר דיבר בלעם, ויעש בלק ובלעם פר ועיל במזבח, וכולי וכולי, ואז מגיעה הנבואה, ולמרבה צערו של בלק, במקום שתגיע הקללה, מגיעה הברכה. ואז לסיכום ברשותכם, יסכם את הדברים בלק, ואני קורא בשורה, בטור האחרון באותה שורה. ויאמר בלק אל בלעם, מה עשית לי? לקוב אויבי לקחתיך והנה ברך תברך. ויען ויאמר, הלא את אשר ישים אדוני בפי, אותו אשמור לדבר. זוכרים את הביטוי? כן, ודאי שזוכרים. מאיכן לקוח הביטוי הזה? זה הביטוי האחרון במערכת החינוך של ריבונו של עולם לבלעם. זה יהיה ממש מרתק אם נמשיך הלאה. כי כאשר בלק אינו מצליח בפעם הראשונה, אז בלק מנסה בפעם השנייה. והוא מנסה בפעם השנייה ומה שהוא עושה, את השיטה המופלאה והידועה, משנה מקום, משנה מזל. ויאמר אליו בלק, לכאן הייתי אל מקום אחר, אשר תראינו משם, אפס קצהו תראה וכולו לא תראה, וקוב נולי משם. ויקחהו שדה צופים אל ראש הפסגה, ויבן שבעה מזבחות, ויעל פר ועיל במזבח, וכולי וכולי, ושוב נגיע לאותו מקום, ואז שוב יאמר בלק בצורה מאוד מאוד חריפה, ויאמר בלק אל בלעם, גם קוב לא תקבנו, גם ברך לא תברכנו, לא מדובשך ולא מעוצך, תעזוב אותי. ויען בלעם ויאמר אל בלק, הלא דיברתי אליך לאמור, כל אשר ידבר אדוני אותו אעשה. וברשותכם, זה בדיוק שיעור מספר 2 שקיבל בלעם מריבונו של עולם. נדמה לי שזה יהיה מופלא ביותר להשלים את התמונה.
וכאשר נגיע להשלמת התמונה, הרי בפעם השלישית שוב ינסה בלק את מזלו, ויקח בלק את בלעם ראש הפאור הנשקף על פני הישימון, ויאמר בלעם אל בלק, בני לי בזה שבעה מזבחות, ואכן לי בזה שבעה פרים ושבעה אלים, ויעז בלק אשר אמר בלעם, ויעל פר ועיל במזבח, וכולי וכולי וכולי, ואנחנו מגיעים לסיום מברכך ברוך ומעורריך ארור, ויהר אף בלק אל בלעם, ויספוק את כפיו, ויאמר בלק אל בלעם, לקוב אויבי קראתיך, והנה ורח תברך, זה שלוש פעמים. אי אפשר שלא להזכיר שמי אמר למי, זה שלוש פעמים, האתון לבלעם. אבל בואו נמשיך במילים אחרות, בלעם כבר פעם שנייה שומע את האמירה, אתה לא רציני, זה כבר שלוש פעמים שאתה עושה את זה, ואז נשמע בסופו של דבר בפסוק י' ג' ברשותכם את המסקנה, אם ייתן לי בלק מלא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אדוני לעשות טובה או רעה מליבי, אשר ידבר אדוני אותו אדבר. וברשותכם, אם מותר להפנות את תשומת הלב, בעצם יש לנו כאן שיעור חינוך פעמיים. את השיעור הראשון מקבל בלעם מריבונו של עולם. את השיעור השני יעביר בלעם לבלק. אבל ברגע שזיהינו את זה, אולי מתבררת לפנינו מערכה עוד יותר מורכבת. שהרי בסיפור הראשון יש לכאורה, אם מותר לומר, שלושה גיבורים. יש בלעם, יש ריבונו של עולם, ויש את זקני מואב וזקני מדיין שבאים לשכנע אותו. הם בטוחים שבלעם כל יכול. ואם הוא מסרב, הרי זה כמו תגר בשוק בטבריה, או לאו דווקא בטבריה, כמו תגר בשוק, שכשהוא אומר לך אני לא יכול, הכוונה שלו, תעלה את המחיר. ודרך אגב, את השפה הזאת מבין בלק מצוין, ולכן מבין בלק מצוין שאם בלעם סרב, פירושו שאם נעלה את המחיר כבר יהיה יותר טוב, ואם נעלה את המחיר עוד יותר יהיה יותר טוב. אבל הדבר המופלא ברשותכם, שבדיוק את אותו סיפור יקרה גם בסיפור בלעם והאתון, כי הרי בסיפור בלעם והאתון שוב יש שלושה גיבורים, והגיבורים, אם ננקוב בשמותם, בלעם, אתון ומלאך השם. וברשותכם, מי נדמה לו שהוא בעל הבית בסיפור האתון? בלעם ברור לו שהוא בעל הבית. ודרך אגב, האתון היא רק כלי למילוי שליחותו. וראה זה פלא, פתאום יש תקלה. האתון שאמורה להיות כלי שרת, פתאום יש לה רצון עצמי, פתאום היא לא עומדת בציפיות של בעל הבית. ברשותכם, כמה דומה וכמה נפלא לפלא הפלאים של בלק, הוא הזמין רופא, ופתאום הרופא לא נותן שירות. דרך אגב, מבין בלק בדיוק מה עושים כשהרופא לא נותן שירות. סליחה על ההשוואה, זה בדיוק מה שעושים כשהאתון לא נותנת שירות. כשהאתון לא נותנת שירות, אז מה עושים? מקים אותה. וכשהמקלל, הקוסם, לא נותן שירות, אז מה עושים? מעלים לו את המחיר. אבל מה לא מצליחים להבין זקני מדיין? ומה לא מצליח להבין בלעם? זקני מדיין במערכה הראשונה לא מבינים שבלעם לא מסרב. אלא הוא מאוד רוצה, אלא שהוא לא בעל הבית. ובלעם במערכה השנייה לא מבין שהאתון לא מסרבת, אלא שיש פה בעל הבית חדש. ועכשיו נדמה לי שכשנגיע לפרק השלישי זה יהיה פלא פלאים. מגיע בלעם אל בלק. בלק אומר לו, בוא נכין מזבחות, בוא תקלל את העם. אומר לו בלעם מראש, תדע, אני לא בעל הבית. ואיך בלק מגיב? במחילת כבודכם, פתאום מבין בלק שבסיפור הזה אני כבר ראיתי פעם. אני גם הייתי בטוח ש...
האתון עושה בדיוק מה שבעל הבית אומר לה לעשות. ומה אני לא הבנתי? שיש בעל הבית שהוא נמצא מעל בעל הבית. וסליחה על האמירה החריפה, אבל בעצם יש כאן משל ונמשל. כי מסתבר שלבלק יש אתון. שלאתון של בלק קוראים בלעם. וברור לבלק לגמרי שאם אני רק אשתמש בנכון, היא תוביל אותי לצרכיי. ומנסה בלעם לומר לבלק, אדוני היקר, אתה מתבלבל. אני לא כלי שרת בידך, אלא יש פה בעל הבית. וברשותכם, סליחה שאני אומר, בלעז קוראים לזה דז'ה-וו, רוצה לומר, פתאום בלעם שם לב שכמו שאני התעצבנתי על האתון, שהיא לא עושה את רצוני, בדיוק באותו אופן בלק מתעצבן עליי, סליחה על הביטוי שאני לא עושה את רצונו. וכמו שהיה ברור לי שאם מכה יותר חזקה, אז הכל יסתדר, כמה מדהים זה לראות את בלק משוכנע שאם רק נחליף מקום ונעלה בריבוע את מספר הקורבנות, או נעלה בשביעית את מספר, את סכום הכסף, אז הכל יסתדר. ואיזה פלא, לא חשוב מה אני אומר לבלעם, סליחה, מה אומר בלעם לבלק, הוא רואה שבלק מבין את זה איך? באוזניים בלקיות. וסליחה שאני אומר, שיח של חרשים, אבל כל כך עצוב, בלעם אומר לו, אני באמת לא יכול, ובלק אומר, הבנתי, אז צריך להעלות את המחיר. בלעם אומר, אני באמת לא יכול, אז בלק אומר, אז בוא נעבור למקום אחר. בלעם אומר, לא, זה לא עובד ככה, וכולי, אז בלק מתעצבן. אבל סליחה, זה הרי בדיוק, כולל כל השלבים, מה שקרה לבלעם בעצמו בסיפור האתון. שהוא היה בטוח בפעם הראשונה שאם הוא יקה אותה, אז היא תשוב אל הדרך. והוא היה בטוח בפעם השנייה שאם הוא יוסיף להקותה זה יסתדר. ובפעם השלישית הוא כבר לקח את המקל, ועוד משהו מופלא קרה, ויחר אף בלעם. ופתאום עכשיו בלק הוא זה שכועס. סליחה שאני אומר על האלבון, כנראה שבלעם אוכל. פתאום הוא מבין עד כמה הוא פתאום האתון, ובלק פתאום הוא בלעם. אבל החלק אולי היותר מהותי הוא, למה בלק לא מבין מה אני אומר לו? לפי חז"ל שיודע שבלעם יודע לכוון את הזמנים, את המקום, את הזמן. וברשותך, נדמה לי שהמדרש הזה רק מחריף את זה עוד יותר. לבלק ברור ש... בלעם יכול לעשות זאת, כמו שבלעם ברור לו שהאתון יכולה לעשות זאת. ומה בלעם לא מצליח להבין מול האתון עד שבסוף הוא קלט ש... סליחה, יש פה משהו שהאתון רואה שאתה לא רואה. וכשמגיע בלעם אל בלק, פתאום מה הוא מבין? ש... יש פה משהו ש... אני רואה שבלק לא מצליח לראות. ברשותכם, פלא פלאים, גם השיעור חינוך של בלעם הצליח, אבל גם השיעור חינוך של בלק הצליח. אם תשימו לב, מסיים בלק בפרידה שלו ואומר לו בפסוק י' ואתה ברח לך אל מקומך. אמרתי כבד אכבדך, והנה מנעך השם מכבוד. ודרך אגב, אי אפשר שלא לראות שפעם ראשונה שם השם י' כ' ו' כ' נמצא בפיו של בלק. כלומר, בלק כן הבין. מה הוא הבין? ש... שכנראה בלעם לא כל יכול, אלא ריבונו של עולם באמת מונע את בלעם מלקבל כבוד. אם אפשר בעצם להתבונן עכשיו על כל הפרשה מתחילה, ברשותכם נדמה לי שבלעם עובר שיעור באמונה, ולימים הוא יקבל שיעור חריף מאוד מהאתון, ובסופו של דבר הוא יעביר את השיעור לבלק. ואולי אנחנו הצופים מבחוץ, ועם ישראל שנמצא, שאולי לא יודע בכלל, אלא רק ישמע את זה מתוך התורה, באמת, פתאום אנחנו מקבלים שיעור עצום. והשיעור העצום, אם מותר לומר, הוא באמת בהדרגה.
השיעור הקשה מכל הוא להבין שעלינו לעשות את רצון השם. והדרך נגד רצון השם לא תצלח. אבל לפעמים השיעור הזה קשה מדי. אז יש שיעור ברמה יותר עמוקה, והיא שהאדם נדרש לעשות את דבר השם, כי אם לא תעשה את דבר השם, אז זה לא יצליח. ולפעמים גם השיעור הזה קשה מדי. אז מגיעים עד לרמה הנמוכה ביותר, והיא אנחנו רק מכשיר. ובמובן עמוק חסרי בחירה. אבל ההבנה הזאת שאנחנו רק מכשיר חסרי בחירה, היא לא הבנה על מנת להישאר במקום הזה, אלא היא כדי לעלות חזרה למדרגה הגבוהה שבאנו לזה העולם כדי לעשות את רצונו יתברך. והמקום הזה ברשותכם אולי גם יענה על השאלה המופלאה, אם ריבונו של עולם לא רוצה שבלעם ילך, אז למה הוא נותן לו ללכת? אבל ברשותכם כבר אמרו לנו שבדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו. באיזה מובן בדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו? רוצה לומר שריבונו של עולם אומר לנו כבר בהתחלת הדרך, ראה נתתי לפניך היום ובחרת בחיים, ומה יקרה אם לא נשמע לכך? אז תהיה הצעה בשלב ב', והיא אם תרצו והיה אם שמוע, או חלילה להפך. ואם גם זה לא ילך, אז יש מדרגה עוד יותר נמוכה. אבל המדרגה עוד יותר נמוכה לא נועדה כדי שנשאר במדרגה הנמוכה, אלא כדי שנעלה חזרה למדרגה הגבוהה. והמקום שבו בלעם עובר את המסע, לכאורה המקום הראשון שבו בלעם הבין את העניין, זה בעצם דווקא קורה לו במקום שבו הוא באמת תופס את עצמו כבעל הבית. מול ריבונו של עולם בלעם תפס את עצמו כבעל הבית, אבל הוא נושא ונותן כמו תגר בשוק, כי נדמה לו שאם הוא יישא וייתן, אם הוא ישכנע את ריבונו של עולם, בסוף זה יסתדר. כשהוא עומד מול האתון, שם באמת בלעם מבין שהוא בעל הבית, ושם הוא עושה מה שהוא רוצה, וראה זה פלא, במקום שבו הייתי בטוח שכוחי ועוצם ידי אז אני את החיל הזה, המקום שבו ברור לי שעם שתי מכות נגמור את העניין, פתאום שם מקבל בלעם את השיעור המופלא ביותר, והוא שמסתבר, סליחה על ההשוואה, אבל שמענו את זה דווקא מי הפך להיות באיזשהו מקום כמעט פתגם פה במדינה, והוא מה שרואים מכאן לא רואים משם, ובעצם את זה אומר בלעם, האתון רואה את מה שאני לא רואה, ובעצם לעומק עוד יותר מסתבר שכמו שהאתון היא כלי שרת בידי, אני בעצמי כלי שרת בידיו של ריבונו של עולם. אבל נדמה לי שההבנה הזאת של בלעם היא מגיעה רק למקום הנמוך. וכשמגיע בלעם אל בלק, הוא אומר לבלק, אתה רואה אותי בתור קוסם, האמת שאני אתון. הוא לא אומר אני אתון, אבל אצלו פנימה, שם הוא נמצא. ומהמקום הזה הוא יתחיל והוא יאמר באמת את מה שסיים איתו המלאך ליד האתון, ואמר לו, את אשר ישים השם בפי אותו אדבר. רוצה לומר בכלל מה שיש זה רק מכשיר שכל מה שישימו זה מה שיצא. אבל המדרגה הזאת היא מדרגה נמוכה. כי מהמדרגה הזאת יש לעלות למדרגה היותר גבוהה. והמדרגה היותר גבוהה היא המדרגה שבו מה שיאמר השם אותו עשה. אבל אם מותר לומר גם המדרגה הזאת היא לא סוף המסע. המקום הגבוה יותר הוא כאשר אדם רוצה לעשות את רצון השם. וכשאדם רוצה לעשות את רצון השם, בעצם הוא מגיע למקום שבו אני בעל בחירה, ואני בעל יכולת, ואני בוחר לעשות את רצונו יתברך. נדמה לי שאם נגיע ברשותכם למה שאמרו חז"ל, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, תרשו לי לשאול קצת שאלה שלא מקובל לשאול, והיא אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, וכשתגיע למקומו מה?
בדרך כלל אנחנו רגילים לפרש בצורה פשוטה מאוד, והיא, כשתגיע למקומו, פתאום תבין שאין מה לדון אותו. תרשו לי לצורך השיעור לנסות ולהציע, אני לא יודע אם זה נכון בפשט, אבל מבחינה רעיונית הייתי רוצה להציע, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, וכשתגיע למקומו תדון את עצמך. רוצה לומר, באמת, כשאתה דן את חברך, אז אני עומד מבחוץ מול המציאות ויש לי מה לומר ומה להציע ועוד ועוד ועוד. דרך אגב, ברשותכם, זאת הקדמה לפרק הבא. כי בפרק הבא, שם, אני מגיע לאותו מקום, ומה מוטל עליי כשאני מגיע לאותו מקום? לא לדון, לא רק לדון את החבר לטובה, אלא תרשו לי להגיד משהו יותר חריף, והוא לדון את עצמי. כי הרי כל הטיעונים שאמרתי בפרק הקודם, במסע הקודם, באירוע הקודם, פתאום מתבררים כל כך רלוונטיים לגביי. ואם כן, עכשיו אני יכול להבין את מה שלא הבנתי קודם. רוצה לומר, סיפור האתון הוא בעצם, אם מותר לומר, ההקדמה לשיעור האמונה שצריך לעבור בלעם. כי כשהוא יגיע למקומו, כשהוא יגיע למקומה של האתון, פתאום מתברר לו בעצם איפה הוא נמצא. אם תרצו, נדמה לי שזה כל כך חריף בדברי נתן לדוד המלך. כאשר מספר דוד, סליחה, מספר נתן לדוד את סיפור כבשת הרש, ודוד אומר את מה שאומר ודן את העשיר, הרי באותו רגע שאומר לו נתן, אתה האיש, אומר דוד, חטאתי. ובעיניי כל כך נפלא, אז את מי הוא דן? באמת בשלב הראשון הוא דן את העשיר שגנב את כבשת הרש. וכשמתברר לו שאל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, הוא באמת מגיע לנקודת התשובה האמיתית, כי הוא מבין שכל הסיפור שסופר בעצם נועד להיות שיעור שיבהיר לו את מקומו. אם נחזור לפרשת בלק, ברשותכם, נדמה לי שאנחנו נמצאים בפרשה מופלאה בדיוק בתחנה הזאת. במקום שבו עם ישראל, אם מותר לומר, עובר לקראת הכניסה לארץ, הרי פרשת חוקת מאחרינו, פרשה נפלאה שאם מותר לומר, פרשת הדרכים, אנחנו מתחילים את הפרשה עם דור יוצאי מצרים, אנחנו מסיימים את הפרשה עם דור באי הארץ, אנחנו מתחילים את הפרשה עם דור יוצאי מצרים, מסיימים את הפרשה עם דור באי הארץ, כשבתווך נפרדים ממרים, נפרדים מאהרון, ובאופן היותר עמוק מתברר שגם נפרדים ממשה, כי נגזר עליו במי מריבה שהוא לא יביא את העם. ואם כן, פרשת חוקת היא פרשת, אם מותר לומר, פרשת המים. שם באמת עברנו מדור אחד לדור שני. נאמר רק ברמיזה, כי ראוי היה להאריך בדבר, אבל אם את מלחמות דור יוצאי מצרים מארגן משה, את מלחמות פרשת חוקת מארגן ישראל. עוד יותר יפה, במקום לומר על מלחמות, נאמר על תפילה. אם את התפילות בדור יוצאי מצרים מתפלל משה, בפרשת חוקת מי שמתפלל וידר ישראל נדר למור. וההשלמה ברשותכם בשירה, ואי אפשר שלא להשוות את שירת חוקת לשירת בשלח, רוצה לומר את שירת הבאר לשירת הים. בשירת הים אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת, ובשירת הבאר אז ישיר ישראל את השירה הזאת. איפה משה? די. לא רק משה איננו, אלא אם מותר לומר מה נמצא, כבר אין ישראל שמשה משורר אותו, אלא העם כבר שר בעצמו את השירה. כשאנחנו מגיעים לדור באי הארץ, נדמה לי שפרשת בלק היא אולי שיעור כל כך כל כך חשוב בכניסה לארץ. לדור יוצאי מצרים, דור שמקבל הכל מאיתו יתברך בצורה גלויה וברורה, גם בניסים היומיומיים, במים ובמן ובבגדים ובהליכה, שם באמת הם נמצאים במקום שאם מותר לומר, התפיסה שלהם ככלי ביד השם היא ברורה. כשאנחנו מגיעים לפרשה, לבני, לדור באי הארץ,
ברגע שניכנס לארץ, האחריות תעבור אלינו. גם על המזון, גם על המלבוש, גם על האחריות המוסרית. כשניכנס לארץ ואת הלחם נאכל מן הארץ ולא מן השמיים, שם פתאום, תרשו לי לומר, חטא בלעם וחטא בלק הופך להיות סכנה מאוד גדולה שלנו. כי כפי שיאמר משה בספר דברים, ואמרת בלבביך כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כי הרי באמת כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, ומהמקום שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אז אני מגיע למקום ברשותכם של בלעם, שהאדמה של הארץ הזאת היא האתון שלי, ואם משהו לא מצליח אז תיתן מכה יותר חזקה וזה יצליח, ואם גם זה לא הולך אז תיתן מכה עוד יותר חזקה וזה יצליח, ואם זה שוב לא ילך אז נכעס על האדמה. רק פה בדיוק יבוא השיעור המופלא, והוא חלילה המקום שבו ואמרת בלבביך כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, וזכרת את השם אלוקיך כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. רוצה לומר בוודאי שהאתון משרתת את בלעם, אבל בל נשכח שבלעם בעצמו הוא עבד השם, ובהשלכה אלינו מהמקום המופלא הזה בעצם עלינו להפנים בדיוק את הנקודה הזאת. יש בידינו כלים ויש בידינו בחירה ויש בידינו את היכולת, ומתוך הדברים הללו בל נטעה במחשבה שאנחנו בעלי הבית, אלא להפך, הכוחות שניתנו בידינו הם באמת כדי שנעשה את רצונו יתברך. וממילא כשנזכור את השיעור הזה, הרי ממילא גם בדרך שאדם רוצה ללך מוליכין אותו, ואם מותר לומר, הכללה בעזרת השם מתהפכת לברכה, כי באותו מקום עצמו, הדבר בעצמו, בעצם מתהפך לברכה גדולה. אפשר לסיים, ואנחנו באמת ככה מסיימים שנה ארוכה, לא כל כך ארוכה באורך שלה, אבל ברוך השם, בשלהי שנת השמיטה, ואם מותר לומר, אולי בעצם לא פלא שאנחנו נפרדים בפרשת בלק בשנת שמיטה. כי הרי מותר לומר, כבר אמרה לנו התורה, למה אחד מטעמי מצוות השמיטה? כי לי הארץ. ואנחנו מוכרחים את התחנה הזאת של פעם בשבע שנים, שנבין שאנחנו בעלי הבית, וחשוב שנזכור שאנחנו בעלי הבית, ואנחנו עובדים באדמה, וכפי המאמץ באמת כך נזכה לפירות. אבל זה שאנחנו עובדים כאן, בואו לא נשכח שאנחנו שכירים ותושבים ממדי, ובמקום הזה דווקא השמיטה ודווקא ההרפיה, ונדמה לי שצריך יישר כוח מאוד מאוד גדול לכל מי שארגן את הדבר, להתכנס דווקא ללימוד תורה, שזה לכאורה אולי בדיוק הנקודה הפנימית, היא למנות את המצברים שוב לעוד שש שנים של עשייה ברוכה בעבודת האדמה, כל אחד בשדה שלו, מי שבשדה הלימוד ומי שבשדה המסחר ומי שממש כפשוטו בשדה החקלאות, אבל הכוח הזה הוא כוח שניתן לנו מתוך הידיעה העצומה, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חי. עזקו ואימצו, זאת השם, צורות הרבה. פשוט הציבור, על הקדוש, המשתתפים, במשך כל השנה הזאת במפגשים, את מפגשים מלאי תוכן, שיעורים מרתקים ומאלפים, יוצאים כל שבוע עם כיסים מלאים, גם התבוננות בפרשה וגם התכנים הבוקעים בין הכפלים של הפסוקים והדברים המפורשים הנאמרים, אין בענייני חינוך, התבוננות האדם בעבודת השם והאדם כלפי עצמו. אין ספק שהשנה הזאת השאירה מאוד את המשתתפים, הן התושבים והן תלמידי הישיבה, מי שפה או מי שכבר נמצאים בעולי צבא. אנחנו כבר השמיטה השנייה שבה אנחנו נפגשים עם הרב יצחק במסגרת הזאת,
כפי שאמרתי לו, כשפניתי אליו, ביקשתי ממנו שאנחנו עם הטעם של שש שנים לאחור, והטעם נשאר בפינו, סימן שהטעם הוא מתוק מדבש והוא ערב, ואני מבקש להודות, להודות לרב על, על המאמץ, על ההתפנות, הרב יש לו באמת עולם שלם שהוא אחראי לו באפולה, ואף על פי כן עשה מאמץ, ואני יודע שהוא עשה את המאמץ כדי, כדי לבוא לכאן וכדי לפגוש את הציבור, הציבור שלנו כאן ברמת הגולן. אז בשם כולם אנחנו מבקשים להודות, בעזרת השם נשוב ונזכה, נזכה להיפגש ובעלה, בעזרת השם, מתי שיהיה רצון לפניו ולפני הרב. אני רוצה להגיש בשם השיבה תשורת זיכרון צנועה, ושיהיה לך ברכה והצלחה, בעזרת השם, בכל מעשה ידיך. כל טוב, ברכה והצלחה, בסדר, בסדר. טוב, בשש וחצי... הרב איזנברג, תורים. תורך, כן. אז עוד דברים? מיכאל, מיכאל. רב מנוביץ', בכבוד. ביקשוני לומר קצת מילות סיכום על השנה, למרות שאנחנו כרגע פורום מצומצם, אבל באנו עכשיו לסכם עונה שלמה. מה אפשר כבר לדרוש לומר ב-40 דקות שהוקצו לי? אז ככה, אומר בלעם, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל? ואנחנו אומרים את זה יום יום, מה טובו, אבל לא בדיוק באותו משהו התכוון, הרבה רשי, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל? רשי פתחל שואלהם בני ישראל אינם מקוונים זה לזה, אמר, ראה את הצניות שבה, אמר, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. אבל כשאנחנו אומרים, מה טובו עליך יעקב בוקר בוקר, בשעה שנכנס לבית הכנסת, אנחנו מסתכלים עליך ישראל, אוהלי תורה, מאיפה אנחנו יודעים אוהלי תורה? מיעקב, ויעקב ישתם יושב אוהלים, אז כבר נדון חזם שיושבי אוהלים, זה היושבים באוהלי תורה ולומדים תורה. הפרויקט הזה כבר התחיל לפני 28 שנה, אנחנו בעצם בשמיטה החמישית, כאשר אנחנו מתעלים משמיטה לשמיטה, מגדילים תורה ואדירה. בפעמים הקודמות היינו גם הרב יובל שרלו והרב יגאל אריאל שהיו פה בשמיטות הקודמות, וכרגע אנחנו בשמיטה החמישית. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחדיו, שאנחנו יושבים באוהלה של תורה, כולנו יודעים שבימי רביעי וכרגע בימי שלישי, כל אחד עוזב את עיסוקיו, אין נסיעות לתל אביב, כולם נשארים במקום הזה ללמוד תורה, וזה לא רק בגלל מצוות לימוד התורה, אלא כל מי שהיה פה נוכח וכרגע נוכח, זה פשוט הייתה חוויה רוחנית השנה להיות במקום הזה להסתופף באוהלה של תורה. אומרים שהכישלון יתום ולהצלחה הרבה אבות. אז רציתי קודם כל בראש ובראשונה להוגה והיוזם ומוציא לפועל, לרב איזנטל שהבינו אותנו למקום הזה, אפשר מחיאות כפיים לרב איזנטל שהוא באמת הוגה ויוזם את הרעיון, בלעדיו זה לא היה קיים, בזכותו אנחנו פה. כמובן שגם לכל המרצים, לרמים, לרב אורי סדן, ואחר כך למברי פרשת השבוע, רב יצחק בן פזי, לרב מנשה וינר, למרצים המכובדים שהגיעו פה באמת, הכוחות הגדולים ביותר בארצנו הקדושה שהגיעו לכאן. דיברנו על אוהלה של תורה, ואוהלה של תורה זה המקום הזה, אז באמת ראוי לשבח ולציין את ראשי הישיבה, הרב אמנון שוגרמן שנהדר, הרב יואל מנוביץ' ששם כתף להרבה פרויקטים פה בסיפור הזה. יש לנו עוד פה, איך אומרים, גם אם לא נמצאים כרגע, אבל ראוי להזכירם, רב רפאל תמם, מנהל הישיבה, שגם הוא תרם ממרצו מזמנו לקיים את האירוע הזה, את המזכירה הכנרת שהייתה אחראית על ה... פרסומים, מוציאה ומביאה לשנות לוחות זמנים. יש לנו שלמה אפרתי משיעור ד', מי זה? משה. משה אפרתי משיעור ד', אתה? מי זה? לא נמצא פה, היה אחראי פה על ההגברה, התורה, הקלטה, באמת כל הכבוד.
האחראי פה על כל זה. קודם כל, אם מישהו ששכחתי לומר, אז אני מצטער, תודה רבה לכל העוסקים בדבר. אחרון החביב, איש הסתרים, אשר מאחורי הקלעים, אשר נחבא אל הכלים, ידידי דידיה פייסט, אשר גם מאחורי הקלעים, גם מוציא ומביא את כל הדברים כדי שנוכל פה ללמוד בחדוות קודש ויצירה. אנחנו, אם ירצה השם, אנחנו נתפגש בשנה הבאה, אנחנו אז... המועצות, מועצה דתית, זה רשום לי הכל, מועצה דתית ומועצה אזורית גולן, אשר מימנו את הפרויקט הזה, ואני מקווה שלא שכחתי איש, ואם כן, אז תודה לכולם. אנחנו נתפגש כאן, אם ירצה השם, שנה הבאה, במתכונת זמנית מצומצמת יותר מחג לחג, מסוכות עד פסח, כאשר גם קצת במתכונת שונה, אבל פעם בחודש, כמו שהרב אייזנטל אמר, יהיה מרצה אורח, יהיה גם שיעור בתלמוד, גמרא, פרשת השבוע, ואחר כך יהיה מרצה אורח אחת לחודש. יש אנשים שרצו לתרום רק, לא רק מזמנם, אלא גם מכיסם, אז לישיבת הסדר יש שם בחוץ הוראות קבע, ותודה לכולם, ניפגש בשנה הבאה.